בשבועות האחרונים גוברים החששות בעולם שמא מתיחות בין ישראל לאיראן תוביל להסלמה חדשה. ההפגנות בתוך איראן, הלחץ בינלאומי וההתבטאויות האחרונות של דונלד טראמפ יוצרים תמונה אזורית מורכבת. בתוך איראן המחאה הציבורית ממשיכה להתפרץ בגלים. ההפגנות משפיעות על היציבות הפנימית של המשטר וגורמות להנהגה האיראנית לחפש דרכים להסיט את תשומת הלב. בישראל עוקבים בדריכות, צה"ל מגביר את המוכנות, מערכת הביטחון עוסקת בחיזוק ההגנה האווירית, והקבינט המדיני-ביטחוני עורך הערכות המצב תכופות. גם בזירה הבינלאומית יש תזוזות. דונלד טראמפ, שחזר להשפעה פוליטית בזירה האמריקנית, ביטא בשבועות האחרונים באופן תקיף נגד איראן. הצהרותיו מעוררות הד ציבורי ומדיני ומעלות שאלות לגבי מדיניות המעצמה בעתיד. מדינות אירופה קוראות להרגעה. במפרץ מדגישים את הדאגה מהתפשטות המתח, והאו"ם מנסה לחדש מאמצי תיווך. למרות הדאגה הגוברת, גורמי ביטחון מדגישים, אין בשלב זה סימן מעשי למלחמה מיידית, אך אזור רגיש כמו מזרח התיכון יכול להשתנות מהר מאוד. הכל ייקבע לפי התפתחויות בשבועות הקרובים. דיווחים נוספים בהמשך.